אני דני אביבי, אני גר במושב עניה ובערבה. אני פרמדיק באזור דימונה, ירוחם וערד. שבת של השביעי באוקטובר, 6:30, הייתי בדרך לדימונה. מתחילים לשמוע פיצוצים, הגעתי לתחנה. סביבות 7:15 מוסיעים אותנו לנפילות בערוער. אני בדרך לתחנה בערוער, יש שם דיווח מצחי בן ישי על נפגעים. העביר לי פצוע מרסיס, דימום בוריד הצוואר. בן 20, חבלה בצוואר, מדממת, בהכרה. עשינו לו חבישה לוחצת ופינינו אותו מהר לחדר טראומה של סורוקה. באיזשהו שלב ביקשו ממני לנסוע לאופקים, כמובן שמלא אזעקות בדרך. הגענו בסוף לאופקים, תערכו בתחנה לקבל פצועים לתחנה. ממש פתחנו שם ברחבה מרכז טיפול, מלא אלונקות, מלא צוותים, ומקבלים פצועים לתחנה. פשוט סרט נע של פצועים והרוגים שנכנסים ויוצאים, לא נתפס. בשלב יותר מאוחר הוציאו אותנו לצומת טורים, לחבור לרכב צבאי, לקבל פצועי ירי. מגיעים לצומת, ואחרי כמה דקות מגיע לנו רכב עם פצוע קשה, ממש חיוור, מזיע, רואים שחבלות ירי. אנחנו מחזיקים אותו בידיים ואין ורידים, ואנחנו פותחים לו גישה דרך העצם ומתחילים לתת לו נוזלים. ובאיזשהו שלב הוא אומר לי, אני לא מצליח לנשום. זה הרגע שאני מחליט שאני, אין מה לעשות, אני צריך להרדים אותו ולהנשים אותו. מוודא שהוא באמת נשמר יציב כמה שאפשר. הנהג שלי נוסע הכי מהר שהוא יכול, ואנחנו נוסעים לחדר טראומה של סורוקה. להיות שייך לארגון כזה, בתקופה כזאת, ביום כזה, שטיפלו בפצועים, שנתנו מענה ראשוני, זה באמת זכות להיות שמה ולתת כתף ולהיות חלק מהכוחות האלה ומהארגון הזה.